אז מנוע, יש ישראל, אני אמצא. אני אקש ממני כתוב, הוא רוצה לתת לאשתו. אתה הולך היום לפגישה, נכון? נכון. מה אתה יודע על הבחורה? מה, אתה מכיר אותה כבר? הורים שלך מכירים אותה, מה זה? יש לי בת דודה שמכירה אותי ואני בקשר טוב איתה. והיא עכשיו הציעה לי בחורה שהיא מכירה, חברה טובה שלה. היא אמרה לי שהיא בחורה ממש טובה, ממש איכותית. אמרה לי שהיא נראית טוב, היא אמרה לי שהיא חכמה. ראית תמונה שלה או לא? לא ראיתי תמונה שלה, אבל הורים שלי אמרו שהיא נראית ממש טוב, ממש טוב. אני לא ישנתי הלילה, לא יכלתי להירדם. כל הלילה הייתי ער. להתרגש זה טוב, תמיד כשאתה מתרגש, אתה גם מרגש את השני. אם אתה מגיע לא מרוגש, אתה גם לא תצליח, השני גם לא יתרגש. אם הוא יראה שאתה מרוגש, הוא גם יתרגש. אני מגיע בכל פגישה על דעת שאולי זו זאת, כי יכול להיות שאני סוגר בלי הרבה שאלות, אתה מבין? אני כן רוצה למצוא את הכימיה, אני כן רוצה למצוא את החיבור, אני כן רוצה לראות שיש לנו קשר, שאנחנו מסתדרים, ושיש לנו כימיה, ושימצאת חן בעיניי, ושנמצא חן באחד בעיני השני. תברך אותי, באמת, תפלל עליי. אני רוצה למצוא חן בעיניי, קודם כל, שהכן והלא יהיו בידיים שלי, שאני אוכל להגיד כן, שאני אוכל להגיד לא. שהיא ודאי תגיד כן, תמיד? שהיא תאהב, אחרי זה אני כבר החליט אם כן או לא. אם היא בר הדעת, אם יש לה מידות טובות, והעיקר העיקר זה המידות טובות, שאני יודע שיש לה מידות טובות, תמיד? וזה אני מפחד, אני מפחד, כי אמרו לי שהיא דעתנית. עכשיו, דעתנית זה מילה נרדפת לשתלטנית. לא אומרים לך שבן אדם... לא אומרים לך שהיא בחורה מכוערת. אומרים לך, בחורה, היא נראית טוב. לא הכי יפה. לא, אומרים לך, היא נראית טוב. כן. לא אומרים לך שהיא יפה. אז אתה מבין שהיא לא... שהיא מכוערת. אבל הבדודה שלי אינטרסנטית, אתה מבין? היא השטחנית פה, היא מקבלת $1,000 מכל צד. אתה מבין? אז מה, אני לא יכול... אין לי על מי לסמוך. אני חייב לראות. אני חייב לדוק את זה בעצמך. כן, כן. יש כזה משחק ששואלים, מה אתה אוהב, ים כנרת או ים התיכון? אם אתה אוהב את הים כנרת, אז אתה טיפוס שקט, אם אתה אוהב את ים התיכון, אז אתה טיפוס... על הדרך הזאת, אני רוצה לשאול את השאלות שיגלו מה היא באמת. מקווה שהיא תהיה אמיתית, אתה יודע, כי אפשר תמיד לשחק. בכל פגישה אפשר לשחק משחקים, אתה לא יכול לדעת. תמיד אתה יכול לטעות. אחרי זה מתחתנים ופתאום לומדים שלא הכירו שום דבר. ההורים שלי שאלו, ביררו עליה. עדיין יש חששות. ההורים שלחו אותך או שזה רעיון שלך? אם ההורים שלחו אותי? כן. לאן, לפה? כן. לשטחנית? זה בא מההורים או שזה... רעיון שלי. רעיון שלך? בן כמה אתה? 23. קטן, זה בסדר, כן. קטן? עוד לא הספיקו להשחית לך את הנפש. זה... אנחנו כבר מתחילים ברגל ימין. אוקיי. איפה אתה לומד? במי הוא? קיבלת כבר הצעות? כבר יצאת לפגישות? על מה זה נפל? תלוי מה, כל אחד הסיפור שלה. כל בחורה, אנחנו מתקרבים יותר למטרה. זה תהליך לא קל, מתחיל לצאת, להיות נחמד, זה נורא קשה. בפעם הראשונה שאמרו לי, תלך לשטחנית. אני לא כל כך רציתי. מה זה לא כל כך? אני לא רציתי להגיע. יש איזושהי סטיגמה לא טובה. והיא נכונה. והיא נכונה. כן, הכל נכון, כל מה שאומרים נכון. נכנסתי לפגישה עם השטחנית. אני נכנס, היא מציעה לי נס קפה, הכל טוב ויפה, אני יושב איתה בבית. אצלי אתה לא מקבל אפילו נס קפה. זה בסדר, כי את פולנית. פולניה, נכון. אצלי אין קפה אפילו. היית מרוקאית. באים בשביל להתחתן. היית מרוקאית, אז הציעה לי נס קפה, ונוגיות. ואז אני יושב איתה, היא שואלת איתי איך קוראים לי, אני אומר לה יונתן. ותוך שנייה, יונתן, יש לי מישהי מאוד מאוד טובה להציע לך. ואני יושב לעצמי ואני אומר, איך יש לך מישהי להציע לי שאת לא יודעת כלום עליי? זה הרג אותי. אני
מאוד שמח שבאת. זה הטופס שאתה תשב ותמלא על מי אתה, מה אתה מחפש ומה עשית עד היום. אנחנו נסרוק את הדף הזה ושהתכנים שלנו יראו אותו. אנחנו נשב ונעשה עכשיו רעיון שלמעשה אני מרעיין עבור כל 200 השדכנים והשדכניות שלנו. וואה, בעצם זה משרד שידוכים פה לכל דבר, המקום? לא, זה לא משרד שידוכים. תקרא לזה איגוד של שדכנים ושדכניות. אני חוסך ממך לערוץ עכשיו ל-200 שדכנים ושדכניות, לשבת עם כל אחד, לספר לו מה אתה ומה אתה רוצה וכו' וכו' וכו'. אתה עושה את זה פעם אחת מרוכז. מובנה, אנחנו ישבנו וחקרנו במשך שנה וחצי מה זה בן אדם. פסיכולוגים ורבנים שישבו וליוו אותנו, okay. והגענו למה זה בן אדם. בוא ניכנס, בן אתר בני, נכון? כן. אתה הכי רוצה אותה רווקה. כן. אבל אני חשבתי לך גרושה ללא ילדים, הייתה נשואה שבועיים, נשואי טעות, והיא הדבר הכי מדהים בעולם. אתה יודע מה? לך כמובן. לא הייתה מסתכלת עליך, אוקיי? אם היא לא הייתה יד שנייה, ואני גס קצת, בסדר? אני לא, לא. לא, לא. יש לך איזה, אתה כבר יודע על מה זה נופל, אתה יודע מה אתה רוצה, אתה יודע מה הכיוון. מה אני רוצה? מה אתה רוצה? מישהי שאני אוכל להתחבר אליה, במילה אחת. נהדר. מצוין. עירת שמיים, זה ברור, כל הדברים האלה מאוד ברורים. מישהי שנצליח להתחבר אליה בצורה... מוצא, זה דברים חשובים, מוצא חשוב לך? המוצא... מאיזה מוצא אתה? מרוקאי. זה חשוב לך? המוצא חשוב באיפשהו, כן. כן, כי אתם, הבית כנסת, רוצים להתחבר עם דברים שאתה מכיר מהבית? סביליה של הבית כנסת או לא... המוצא זה מנטליות. יש את המנטליות, יש כימיה שאפשר להתחבר בצורה הרבה יותר טובה. זה כל הנושא. יש עדה שאתה לא מוכן, עכשיו אנחנו לא נרצה לפגוע באף אחד, בסדר? אוקיי, אנחנו נעבור, בוא תסתכל איתי על המסך, אוקיי? וכל עדה שלא תרצה, תגיד לי את המספר שלה. בלי נימוקים אבל, נכון? לא מעניין אותי. אלה קהים ואלה בהירים ואלה אומרים עליהם שלא מבשלים, לא נכנס לזה. אוקיי. אחד אתה לא רוצה, נניח, אוקיי? אוקיי. גם 51, לא? גם 51, לא, אוקיי, מה עוד? אתה מגדיר את עצמך כחרדי ספרדי, אתה רוצה אותה חרדית ספרדיה? כן. אתה לא רוצה מסורתית, אוקיי? ואתה לא רוצה דתית לאומית, ואתה לא רוצה... חרדית לאומית. חרדית לאומית גם לא. לא, זה גם לא רלוונטי. יפה, הלאה, ברסלב. ברסלב זה גם לא רלוונטי. יפה, חרדית ליטאית. כן, זה רלוונטי. מוכן לקחת חסידית? גם אין לי בעיה. את יכולה לגלות לי קצת מסעדות השטחנות? כן. יש לכם ספרים של צדיקים רשעים וחסידים? ממש לא, אין כזה דבר. לא קיים. אני השתמשתי במילה לסבר את האוזן, אבל יש סוג א', סוג זה, כמה סוגים שהם יותר טוב, פחות טוב. לא, זה לא המילה הנכונה. אנחנו, כמו בחברה הדתית-לאומית, אנחנו אומרים דתי לאי, דתי חזק, הסדרניק, מרכזניק, כיפה גדולה, כיפה קטנה, כיפה שחורה, כיפה טהור, אמריקאי. אתה הולך עם כיפה שחורה, זה כתיפה או לא? כתיפה, כתיפה. יפה, אז אנחנו כבר יודעים. אתה מקטלג את עצמך, לא אני. ברור. זהו, אז זה עוזר לנו. ברור, אבל... אנחנו יודעים שאתה בחור יותר פתוח. כשאני אומרת לך, הכיפות זה המבחן. מבנה הגוף שלך הוא ממוצע נגדיר, או רזה? איך אתה היית רוצה... עכשיו אתה מבדק, תראה, נחתום לא מידע לסתור. אוקיי, עכשיו אתה רוצה אותה פחות או יותר באותם סדרי גודל, אוקיי? אוקיי. כשבוא נגיד שא' זה מקל, לגמרי, ת' זה חבית, בסדר, אוקיי? ובין ת' אני לא מצאתי... תגיד לי, גם פסיכולוגים מחו גם את התוכנה הזאת, מעניין אותי? לגמרי, זה הכל נכון והכל יפה, אבל סתם אני אומר לך את זה בתור זה. באיזשהו מקום אחרי כל, אם אפילו נקבל כל אינפורמציה על כל אדם וכל זה, אז צורת הכימיה של אדם זה דבר רגשי. זה דבר רגשי, אז באיזשהו מקום אתה יכול למצוא את כל הנתונים המתאימים, ואופס, הקליק לא נתפס. אנחנו חרדים, אנחנו רק הולכים בשידוכים, כי אנחנו אוהבים את הדרך הזאת. זה לא כי אני אוהב את הדרך הזאת, כי אני מאמין בדרך הזאת. כן, ברור. יש הבדל בין הדברים. כשאני מגיע להכיר בחורה, אני לא מכיר אותה בשביל עכשיו לצאת ולבלות, כי אני באמת רוצה לבנות בית. אתה רוצה לבנות בית, אנחנו בונים את בית המקדש בעצם. בונים בית בישראל. בית בישראל זה בניית בית המקדש. בשביל לבנות בית בישראל אנחנו צריכים לעשות פגישה, והפגישה הזאת אף על פי שאנחנו צריכים לקבל הרבה אינפורמציה, הרבה מאוד, שאני לא חושב שמוח אנושי יכול לקלוט את כל הכמות האינפורמציה, ואנחנו גם לא קולטים את כל האינפורמציה, כי זה הרבה תפילה והרבה סייעתא דשמיא, כי בשש פגישות, 10 פגישות, 15 פגישות, לא נצליח ללמוד על בחורה. ואנחנו באים ואומרים,
ממילא כל כך קשה לחיות עם אותו בן אדם ועוד אישה במקרה שלנו. בכלל לחיות עם מישהו נוסף. לפחות מישהו לחיות כל כך הרבה שנים, שותפות וכו וכו, למען השם. תן לי משהו דומה קצת. בוא נראה שזה לפחות יכול להתאים. יפה. קיור מלא בכלים כל הלילה. תענה. לא ישן עד שישטוף. לא תישן עד שתשטוף, ואתה רוצה אותה כמוך, אוקיי? בשביל שהיא לא תישן עד שתשטוף. אוקיי. כיסוי ראש שלה, מטפחת או פאה? לא, לא, פאה. עדיין. פאה. השתכנזת. אבל אם זה יהיה מתפחת, אתה תתקיע עם זה באושר. לא, אני לא מוכן. לא, לא מתאים לך. מה פתאום, מתפחת לא מתאים לי. ממש לא. היה לי בחורות טובות עם מתפחת ולא מתאים. לא רציתי. זה עניין של רוז, זה לא רק הנקודה. אני יודע, נקודה, לא מתאים. מה פתאום, מתפחת לא מתאים. בואו ניתן את זה, ותודה רבה, בני. בילית 100% מהשאלון. בהצלוחה. בשורות טובות. תודה, תודה. אז מה, עכשיו נעליים? כן. חייבת למצוא נעליים יפות לשבת שבת. אין לי כלום. חייבת למצוא משהו, אבל תודה. מה את אומרת עליה? מה, לחתונה? כן. אפשר אותה ב9? קראתי כתבה במשפחה. בקיצר, תודה. בקיצר, בכתבה דיברו על זה שבעצם בנות סמינר, שנורא קשה למצוא שידוכים היום, כי בעיקרון לא רוצים, כי היום יש מלא בחורות כאילו רגילות. וכולם מחפשים את הבחורה, או אני לא יודעת שזקוץ', הבחורה השונה, הבחורה מיוחדת, הבחורה. בקיצר, אז דיברו על זה שבנות כאילו קשה להן לשמח בשמחת החברה שהיא מתחתנת. וכאילו הן מגיעות הביתה ובוכות, ו... להורים אין מה לעשות. זה לא שקשה להם, זה סוג של קניית כפיים. כן, אבל אל תגזימו, לקנות בחברה. וואו, היא באמת יפה. יאללה, אני אומרת, take it. כן? לחתונה. כן, חופשי. גם צריך למצוא בגד לחתונה. את יודעת שאם את מתחתנת לפני חנוכה, את צריכה להביא לחתן חנוכיה. אני התחתנתי לפני פסח, הוא קיבל אגדה מאור. קיצר, לאביבית, יש את המכורת הפרטית שלי. כן, שמעתי עליה. הייתי בטוחה שאתה רואה שאנחנו נפגשות, אז את כמו... מאורסת? את צריכה עכשיו משהו עוד יותר יפה. חצי מאורסת. אז עכשיו אנחנו צריכים למצוא לבגד, כי יש לנו חתונה. כן. אנחנו חייבים שהיא תהיה מתוקתקת, וגם אני, ואז אנחנו נמצא שידוך, בעזרת השם. פעם הבאה זה עם חתן, אני רוצה. בעזרת השם. נו, אולי פעם הבאה אני אבוא לתחת לפה בגד לירוסים. לירוסים דווקא יש פה... זה יכול להתאים. להודות שלכל פגישה יצאת מפה. כן. אני, כשאני יודעת על פגישה, אני לוקחת אותה יומיים קדימה, כדי לדעת שיש לי זמן לחפש בגד, לחפש נעליים. אבל כל אחד והאופי שלו. את תלבשי בגד שעבש לפגישה אחת, לפגישה אחרת? לבחור אחר? כן. אבל את יודעת, לפחות יש גיוון. אני אגיד לך איך זה קורה. זה בפגישה ראשונה, היום בוא נגיד, יש לי מה ללבוש. אחר כך בפגישה שנייה, יש לי. אבל בפגישה שלישית, אני כבר אין מה ללבוש, נכון. כי תחשבי, זה בגדים ש... זה 3-4 שנים, כאילו 3 שנים זה ככה. אז יש לי בגדים... את 3 שנים משידוכים? אני מגיל 18.5. ממכבה נפגשת? יותר מ-10, אבל הפסקתי לספור. את יודעת, אומרים שכל שידוך, גם אם הוא לא הולך, זה משהו מקרב. אין לך ייאוש אחרי כל כך הרבה פגישה? לא. לא. כי עם כל הרצון להתחתן, עדיין, אני אקח משהו שמתאים לי, זה לא מייאש. נכון. להפך, לא. זה לא שאני יושבת רגע לרגע לבית, רק מחכה שהוא יגיע. אני גם לומדת, גם עובדת, כאילו באמת שלא חסר לי מה. אבל שיגיע. שלום. שירה? כן, טל חסקי. שלום. אני מצטערת על האיחור. חיכיתי לך, כן. מצטערת. היה לי פשוט פקקים קצת. את האמת, אין לי הרבה פרטים עליך. אני בגלל שבת דודה שלך הציעה את זה, נכון? היא מכירה גם אותי, אז ככה... אין לי הרבה פרטים. אז תספר על עצמך, אני לא רוצה כלום כמעט. אני מבית, את יודעת, אני מבית חסידי גור.
ואני נהייתי חסיד כללי. כן. אבא שלי זה הרבה מעם שינו. אני כל דבר שואל אותו, גם על השידוך הזה אני אשאל אותו. ואחרי זה, אחרי שלוש פגישות, ככה הוא אמר לי ששלוש פגישות זה נורמלי. פגישה רביעית אמר לי לשאול אותו לפני כן. מה אתה עושה בחיים? ציום לומד ואני סופר סתם. את כמה את? אני בת 22. ומה התחביבים שלו? התחביבים שלי. בוא נתחיל, אני מאוד אוהבת ים. מאוד מאוד. כן, אוהבת מים. וזהו, ולשבת וליהנות עם חברות, אני מאוד אוהבת חיי חברה, מאוד מאוד. איזה ים את יותר אוהבת? את הכנרת או את התיכון? התיכון. התיכון. כנרת היא שם באמת, הוא סוער, הוא מעניין יותר. אז את אקטיבית יותר, את צריכה יותר אקשן. אקשן, פעולה. כן, אני מאוד פעילה. כן, יותר רמה, יותר זה, כן. את רוצה לפרנס? את רוצה שבא לך ילמד? תראה, זה מאוד מאוד תלוי. אני בעיקרון לא רואה את עצמי סגנון שממש מסתפק במועט. כמובן שאני אצטרך לה. הנה, לכן באמת אני שמעתי אותך שאתה חצי יום מלכתחילה עובד. יש כאלה שאפילו לא שומעות. רק בא לומד יום שלם. כמה אתם במשפחה? אנחנו 14 אחים. לנערה. כמה אתם? 11. 11? כן. לא נורא. אני השלישי, יש לנו שתי נשואים. אז רגע, איזה מספר אתה בבית? יש לכם נשואים? יש מעליי 8 נשואים. וואו. ומתחתיי אחת נשואה שדילגה. דילגה אותי. זה היה... אני לא היה לי בעיה עם זה. טוב, בדרך כלל בנים מתחתנים יותר מאוחר, אבל לא הפריע לך? לא, אצלנו זה לא ככה. אצל החסידים הבנים מתחתנים... נכון, גם מוקדם מאוד, כן. נגיד אם אחותי תעקוף אותי, מאוד הפריע לי, מאוד מאוד מאוד. כי אחרי הכל, זה לא הפרש קטן, מאוד הפריע לי. אחות את אחות, זה כן קשה. אז בן כמה אתה? אני אפילו לא... 23. 23, אתה הרבה זמן בשידוכים או שגם יצאת מאוחר? לא, אני הרבה זמן, אני בגיל 19, אני בשידוכים. מה בעצם, אתה מחפש משהו מיוחד או ש... בדרך כלל אחרי פגישה 2, אתה יודע? לא, לא הגיעה בשרת, לא הגיעה האחת. הרבי אמר לי שבפגישה לא מחפשים להתאהב. גם בכל הפגישות, מחפשים לראות שיש התאמה. מחפשים לראות שיש כימיה, מחפשים לראות שיש מקום להתחבר. מה זה התאמה מבחינתך? שאני לא נותן מקום לרגש, ואני גם לא נותן לפרפרים שייכנסו. מה זאת אומרת? צריך גם לרצות רגשית, לא רק... הרגשי צריך לדעת שהוא יכול להיווצר, אבל לא חייב להיווצר, וגם לא טוב שהוא ייווצר לפני שיודעים שזה סגור. בגלל שכשאתה מתאהב או מתחבר רגשית, אתה נעובר. כשאתה רוצה לבחור בת זוג לחיים, אתה חייב, גם הבת זוג חייבת לדעת שזה התאמה אמיתית ולא סילבור. אז אני צריך בקשר... עם רותי. דרך רותי. כן. קבלת, זה קצת איחוד פה לעבור ביחד בסיבוב, או שזה לא איחוד. כן, נראה לי תעבור אותה ואז. טוב, כל טוב, להתראות. שגפת אותה? יפה, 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 יפה. נכון. אבל היא לא... היא נראית לי קצת דעתנית. אוקיי. מה עוד? היא הבינה אותי. זאת אומרת, היא הייתה... עדו שיח, אבל עדיין לא היה... לא היה קליק. אבל זה כולה פגישה הראשונה. קודם כל זה יכול להתפתח. דיברתי עם איתה? כן. היא מאוד התרשמה. היא עדיין צריכה לחשוב על כמה דברים, אבל היא מאוד התרשמה. בסדר, התרשמה, אבל מה... היא... מה אתה רוצה לשמוע? היא רוצה אותי, היא עפה עליי. אני הגבר, אני מלך. תקשיב, אתה מצחיק אותי, אתה יודע, אתה לא מלך בפגישה הראשונה. אני מלך, קודם כל, אני מלך תמיד. היא די מקצועית בפגישות. היא יותר מדי מקצועית, נראית לי היא פגשה הרבה, והיא נורא מקצועית. היא עושה את זה, והיא עושה את זה מצוות אנשים מלומדה. קודם כל, היא פגשה באמת הרבה. וזה לא דווקא החיסרון, זה גם מעלה. היא רוצה לראות בצורה מאוד מאוד ישרה, אם יש בכלל חיבור. אבל בגדול יש לה מידות מאוד טובות, אתה שמת לב לזה? דווקא לא. לא? לא.
היא נהנתנית כזו, לא יודע, היא צריכה סטייל והיא צריכה רכב, והיא רוצה לגור במקום שיצטרכו רכב, כי אין אוטובוסים. היא מאוד אוהבת ליהנות, וזה לא סותר. וזה היופי שבה, זה הבריאות הנפש שבה. תראה, בסך הכל, היא באמת בחורה מדהימה. וחבל ככה להמשיך הלאה, אתה מבין? אחרי גירושים יותר קל, כאילו, לבחור, כאילו... מה, שידוק להפך. מצד אחד יש יותר ניסיון, מצד שני זה איזשהו סוג של... את כבר נקראת סוג בית. איזשהו קטם, בדיוק. ואז גם האיכות של הבחורים שמציעים יכולה להיות פחותה, ולכן החיפוש הוא הרבה יותר קשה. יוני, כמה סוכר? סוכר שניים. שניים ואחד נס? אחד אבל גדוש. צריך להיות ערני בבוקר. אמן. אני לא יודע, מתי בן אדם מרגיש שהוא בשל להיכנס למוסד הזה, להיכנס לנושא של השידוכים? בסביבות בגיל 22, בערך משהו כזה. אבל מה קורה בן אדם שלא הרגיש בשל בגיל 22? אז הוא מחכה עוד קצת. לא, זה מה שיש. הקו עצמו של הישיבה מדבר כזה, אנחנו מחליטים בשיקול דעת שלנו, שבגיל המסוים שבחור בעצם בנוי ויכול לחיות כרגע חיי שידוכים, להתחיל לחיי שידוכים זה בגיל בנגיד 22. אז בגיל הזה, סטנדרטית, בעצם הישיבה אומרת, שמע, אתה כבר יכול לתת לעולם החופשי, לעולם הפתוח. כמה פעמים נפגשת, כאילו, לפני שסדר? שמונה פגישות. ואיזה בחור זה היה? ראשון. ראשון? לא. למה התגרשת? חוסר התאמה. טוב, פרנץ' לבן? כן. בשידוכים עכשיו? יש לך שטחנים? יש, כאילו, אבל זה כאב ראש. כן. זה מתקשרות אליך בדיוק מתי שאת לא יכולה לדבר, ומה את רוצה. ומתקשרות מיליון פעם, ומה הוא אמר ומה את אמרת, ומה הוא אמר ומה את אמרת, וזה כבר... שתכנים תמיד מוסיפים גובה, מורידים גיל. כן. טוב, זה פרנסה שלהם, מה אתה רוצה? עכשיו יצאו מישהו בן 28, מסתור שהוא בן 33, אבל בסדר. אה, אוקיי. שילמת לי שתכן הראשון כסף? בטח. כמה? $1,000. כל צעד, כן, אבל זה $2,000 יצא, בטח. גם השידוך הבאי, מי שיעשה את זה, יקבל את הכסף. טוב, זה הפרנסה, הוא לעשות ככה. כן, גם הם לא שומעים שזה נגמר בגירושים. גם באיזשהו מקום גירושים זה איזשהו ניסיון מלמעלה. אם את מחשבת את זה כניסיון, את לא יכולה לכעוס על אף אחד, לא על מי ששידך, אפילו לא על זה שהיית נשואה לו. כן. תשמע, אתה לא יכול להתעלם מהדחף של נושא התחרות. קיים היום מושג גדול שצעירים מתחתנים בגיל מוקדם מאוד. אתה לא יכול להתעלם מזה שזה נובע הרבה גם כשאתה יושב עם חברים, אתה יושב עם זה, שמה, אתה רואה אותה, הוא יתארס, אתה רואה אותה, הוא יתארס, אז אתה אומר, שמה, אני גם רוצה להיכנס לזה, זה קיים, אתה לא יכול להתעלם מזה. הבעיה שגם לעשות את השיקול דעת נכון ולהסתכל גם על הדברים האחרים, לא רק על תחרות והדברים כאלה. אני חושב שיש עוד איזה פן. יש איזה, לא יודעת לקרוא לזה, אבל נעשה איזה כאילו, ניצול חיי הרווקות. באיזשהו מקום אתה עובד, אתה מרגיש שאתה מיצאת את עצמך באיזשהו מקום, סיימת את התהליך, את המסלול. חוץ ממה שאתה רואה שהחברה שלך כבר התחתנו, אז תמיד באיזשהו מקום אתה יודע, כל החברה שלך כבר מתחילה להתפרץ החוצה, ואתה אומר, אתה קופץ כבר לברית של ההוא, ולפדיון של ההוא, אז איכשהו אתה מרגיש כבר שמיצאת משהו בחיים. כל שלב בחיים זה פרק מסוים. בוא נעבור לפרק הבא. אצלנו חושבים תכלס, כאילו, אתה בא בשביל מטרה מסוימת, ואתה כאילו, ממקד את עצמך. כשאת יוצאת עם בחור, עד שאת לא תגורו איתו באמת בבית, את לא תדעי את זה. בחורה לא תצא לשידוך לפני שכולם יגידו, ישימו עליו את האוקיי, ויגידו שהוא... כן, ותדבר עם הרבנים שלו ולראות באמת שזה מתאים, הסגנון של המשפחה. השכנים, הזה. כן. איזה סגנון את עכשיו מחפשת נראה של בחור? מחפשת בחור עקרונית שלומד מקצוע ועובד, אבל גם לומד תורה בערבי. אז כאלה דברים יותר קשה למצוא. אז מה, סופית? אתה רוצה להפסיק לעשן? זהו, נראה לי שסיימת. אני אמרתי, אני בחתונה מפסיק לעשן. זה מה כן תהיה לי בחורה, בוא נגיד. כמה... עכשיו תשאל אותי למה בחתונה דווקא. נו.
כמובן, אם היא לא רוצה, אם היא רוצה, אני אין לי בעיה להמשיך. אז זה בגלל שהיא לא רוצה? אם היא לא תרצה, אני ממשיך. אז אתה לא תפסיק. אז יש לך סיבה ורצון, אתה יודע, למה להפסיק. אוקיי. אז אתה עושה את זה בשביל מישהו, זה אחרת. אתה יודע ששווה לך להתאמץ, כי הרי תכלס זה קשה. כשיש אהבה לבן אדם, במישהו אחר, באדם אחר, הוא יכול לשנות את כל העקרונות שלו כנגד זה. אהבה משנה את כל התדמית שלך. מאוד נהניתי ממך בפגישה הראשונה. אז בעיקרון יש לי כזה יום פנוי, חוץ מבערב אני לומד, יש לי שיעור עם שיעור גמרא והלכות. אני לומד את ההלכות, עדיין לא סיימתי, אני אמור להיבחן על הלכות שחיטה. ובעזרת השם להוציא את התעודה. זה, בעיקרון כאילו אבא שלי נותן לי לשחוט פה ושם, אבל עדיין תעודה ביד אין לי. כן, בסדר. עכשיו בוא נגיד בעזרת השם, מחר אנחנו מחליטים להתחתן. אז מה נראה לך כאילו, ילדים, מה, סגנון בית, אני חינוך? אני חושבת דבר ראשון. מסגרות מוסד ברור, ברור, ברור שזה מוסד חרדי. החינוך הכי הכי זה מהגיל הקטן, מאפס. כאילו, כמו שחונכנו, אני בכל אופן, ואת, לפי מה שהבנתי, מה שחונכנו. כמובן, לא טלוויזיות וכל הסרטים, אינטרנט, מיניהם. שום דבר. זה גם כולל את יד לפרטים קטנים, כמוזיקה, יד. כל מה שזה כולל בתוכו. גם בחינוך של הבית, אסור לך יותר מדי לסגור את הילדים, למה ברגע שהם התפרצו זה אסון. ואסור זה לך לא גם אסור יותר מדי. אני נכון. אני מעדיפה לחסוך מהם, להיות חשופים לכל מיני ידע שאין להם מה להיות חשופים אליהם, במיוחד בגיל נכון, כזה. נכון, אבל צריך לדעת איך לנתב את זה, איך לעשות את זה. זה ברור, זה כאילו. זה צריך ללכת הרבה, יש הרבה מה ללמוד בעניין של חינוך ילדים. זה בעצם הנושא שאני הכי... יש תדרוך לקנות. מפחדת ממנו. מה זה מפחדת? אני מתפללת, מאמינה שהשם יעזור לי, אבל עדיין זה נושא מאוד מאוד, בדור של היום מאוד מאוד מורכב. ומה את חושבת שחשוב בבעל? בואי כאילו... חשוב לי מאוד מאוד מאוד, חשוב לי שתלמד תורה, מאוד מאוד חשוב לי. אני יודעת שבית, בשביל שהוא יהיה על יסודות טובים, ושהוא יצליח, לימוד תורה זה הכל. וסתם נגיד בואי נדבר ככה בקטע של השחיטה. נגיד את לא ניגלת או משהו כזה, אין לך איזה... אני לא הולכת להיות שם, מה שלי ניגל. לא, בסדר, אבל את עדיין לא יודעת, אני לא חוזר... אמנם עכשיו, בוא נגיד ככה, מתקלחים שם. אתה חוזר נקי. כן. אתה לא חוזר עם זה. כן, אני אלווה אותך ל... ברוך השם, אני רואה כאילו, די אפשר להגיד שיש התקדמות. אנחנו מתקדמים. לא, יש התקדמות. לאט אבל בטוח. את כן נראית בסגנון, כמו שאמרו לי, לא הכל היה דיבורים. אם זה מבחינת הכל, לבוש, דיבור, סגנון משפחה, הכל ברוך השם נראה, אבל... אני רוצה שהחתונה שלי תהיה ביום כזה. שיהיה בו נעים, אבל יהיה בו שמש. חתונה שלך או שלי? שלנו. נו, מה את אומרת? מה אני אומרת? אני אומרת שבסדר, אני די מרוצה. זה היה נחמד דווקא, הרגשתי יותר פתוחה כזה, וזה זרם, והלך חלק, ובלי... הרגשתי יותר בנוח כזה. לא ביישנית ולא... וזה נראה לך שזה מוביל לחתונה או ש... כן, זה מהר מדי, לא יודעת. בסדר, אנחנו נמשיך, ואת תראי, פגישה הבאה, זה ייראה אחרת כבר. מה שכן, קודם כל, דבר ראשון, יש לנו את הפלוס, שזה לא כמו הקודמים, שישר רציתי שזה ללכת משם ולא להישאר שם אפילו דקה אחת. אז את אומרת שפה היה כימיה. פה היה כימיה, והייתי יכולה לשבת לדבר איתו גם עוד יומיים, רק פשוט לא היה לנו את הזמן. מה לגבי ההמשך שלך ושלו, מה הוא יעשה? על מה דיברתם? מה הוא יעשה? הוא לא מת כרגע. איזה סוג בית הוא רוצה להקים? מה? הוא בדיוק כמו שאני רוצה. הוא ממש בהתחלה, קודם כל, בשנתיים הראשונות, זה יותר טוב זה ללמוד. העיקר שהמטרה היא אותה מטרה, בית של תורה. זה הכל. הקטע של הלמידה עכשיו, שיש את ה... שגם אני לומדת וגם הוא ילמד, גם אני אעבוד, זה לא יהיה... לא יודעת, מפחיד אותי הקטע הזה. שמה? שאת תעבדי ותפרנסי את הבית? כן. למרות שאני רוצה את זה, אני חושבת שאני כן יכולה לעמוד בזה. אני לא מפחדת מזה, אם אני רוצה משהו... אם זה בשביל תורה, אז אני מוכנה לעשות את זה. אני מאמינה באמונה שלמה
שאם אני נתת לו ללמוד בשקט, השם ישלח לי את כל הדרכים שלו בשביל שיהיה לי פרנסה, ולא יהיה לי שום דאגה. בוודאי, זה בטוח, אין לך מה לדאוג. מהקטע הזה, את יכולה להיות רגועה ושלווה שהקדוש ברוך הוא מנהל את העולם, והוא דואג לפרנסה לכל אחד. את לא צריכה לסחוב את הפגישות בלי סוף. בסדר, אז עכשיו יש לנו פגישה ראשונה, שנייה, שלישית, וברגע שנראה שזה הולך לכיוון החיובי, בעזרת השם ההורים יגיעו אלינו ואז נריץ את זה. אני לא חושבת שיש מה למשוך, כי ברגע שמחליטים שזה כן, אז זה כן. באמת, תספרי לי ככה קצת על עצמך. אוקיי, בת 25. באמצע הלימודים של התואר הראשון בראיית חשבון, התחתנתי. ואז הפסקתי ללמוד, ואז התגרשתי, ואז התחלתי ללמוד משפטים. ככה כל התוכניות משתנה. הכל משתנה. איך אני אומרת, אנחנו נעשה אלף תכנונים. תקשיבי, אם הייתי מקשיבה לתכנונים שלי, כבר בגיל 19 הייתי אימא. אם זה היה תלוי בי. כן, אז יש איזה ככה דברים שחשבת שאת מעוניינת? כן, אני יודעת שחשוב לי מאוד שהבית יתבסס על תורה, אבל מצד שני גם על עבודה. זאת אומרת, שהוא יהיה בעל תואר אקדמי כלשהו, שהוא ילמד, שהוא יעבוד, וכמובן שיקבע איתי עם התורה. זאת אומרת, מאוד חשוב לי. שהוא לא יעשה את זה כעול או משהו, כי אני רוצה. למה זה חשוב לך? ילד שרואה את אבא שלו יושב ולומד, זה משהו שמקנה לו הרבה הרבה דברים שלא מקבלים אותם באף מקום. הבעל הראשון גם היה ככה? לא גם? חשבתי, אבל אולי. זאת אומרת, לפני החתונה... לפני החתונה כאילו הבטיח לך, אני אהיה כזה. זה הבטיח, הוא אמר שהוא כזה. ופתאום ראית שבחיי הנישואים... לא היה ולא ניפה. למשל, שאני רוצה להציע לך מישהו, זאת אומרת, בטייטל, את מסכימה שאני אגיד שאת גרושה? כן. זה ברור, את לא מסתירה את זה. אני חושבת שהגירושים עשו לי רק טוב, הם בנו אותי המון. עכשיו, יש לך איזו העדפה? זאת אומרת, נגיד, את מעדיפה גרוש או את מעדיפה רווק? אין לי בעיה לא עם גרוש או לא עם רווק, אבל לא עם ילדים. לא גרוש עם ילדים. זה עוד קשה, זה קשה לך לקבל את זה. אף על פי שהילדים לא אצלך, את יודעת. נכון. בדרך כלל הם אצל האימא. הרבה פעמים שמעתי על סיפורים שילדים הפריעו לזוגות חדשים. את הסיפור האישי שלי את לא יודעת. לא. אז גם אני התחתנתי עם גרוש ועם ילד. אוקיי. ולי זה לא הפריע. להפך, זאת אומרת, לכן אני כל כך מבינה את המקום שאת נמצאת. ואת היית רווקה? אני הייתי רווקה, עם תואר שני באוניברסיטה, עם אלה מיילס, מה שנקרא. אבל כל הבחורים הבוסריים, אם לקרוא לזה ככה, זה לא היה זה. רציתי בחור שישב, איך אומרים, העמיד אותי במקום, זה הכל כל מקרה לגופו. אז יש עוד איזה שדרישות מיוחדות ממישהו, מהמיועד, מה שנקרא, יש משהו, את אמרת שאת מעדיפה אשכנזי, נכון? אשכנזי, אקדמי. אל תשכחי, אוקיי. מה? לא, לפעמים את יודעת, בנות מבקשות ממני חמישה, שישה דברים, ואז אני אומרת, זה לא נמצא בבחור אחד. זה בכמה בחורים, ואז אנחנו בבעיה. כמו שאת רואה, יש לי שתי מחברות. מחברת של הבנים, ומחברת של הבנות, בדיוק. והן כבר כל כך מלאות. בטח מתארת לעצמך מה הנפח של הבנים, כי הנפח של הבנים זה ככה, ואני... והנפח של הבנות זה ככה. למה זה? מה קורה פה? יש יותר בנות מאשר בנים. נכון. אבל תראה, אני נמצאת באיזשהו כן, מפגש. אנחנו כמה נשים מתכנסות ביחד, פעם בחודש, ואנחנו מעבירות מידע, שמות. אני שואלת את רשותך אם את מסכימה שאני אעלה את השם שלך. ואנחנו נדבר, ואת יודעת, אף פעם את לא יכולה לדעת מאיפה מגיע ישועה. אני אשמח, תודה רבה. שלום, כבוד הרב אבא של אסתי. שלום עליכם. מה נשמע? בסדר, ברוך השם, אתה יכול לשבת. אתה אריאל, כן? המדובר. יופי, ברוך השם. כל הכבוד. כן. אז איך הגעת בעצם פה היום? בטרמפ, עם אביך? לא, עם אבא שלי. ואתה עכשיו גם מתעסק איתו, אתה רוצה ללמוד את המקצוע? כן. ניסית לשחוט בעם. שחטתי. מי שנולד במזל מאדים. אז כתוב שילך להיות שוחט, להיות מועל, שתעסק בדם, אבל אתה לא נראה לי במזל מאדים. אתה במזל מאדים? כן. איזה חודש נולדת? שבט. בשבט? זה מים, קצת יותר יסוד המים. כן? לא מתאים לך. טוב, אני הייתי דווקא ממליץ על יותר, על מקצוע יותר טוב, אבל בסדר, זה תלוי בך. ואתה רואה את עצמך גם לעתיד, זאת אומרת... אני רוצה להגיע להיות בודק.
אוקיי, בסדר, אבל זה המקצוע, זה מה שנראה לך, שאתה... בעולם התורני זה המקצוע התורני שלך. לא יודע אם כל החיים, אם בעזרת השם... ומה עם לימודים למעשה? אתה תמשיך ללמוד או ש... בעזרת השם, כן. אתה רוצה להמשיך ללמוד? אתה רוצה לשלב גם לימודים וגם עבודה? אני יודע מה שאני עושה, כן, לשלב לימודים ועבודה. זה חשוב. שזה יישאר כאילו תמיד, לקבוע איתים. זה העיקר, תדע לך. העיקר שזה ייכנס שאני אוהב את זה, לא ש... כן. ברגע שאני אוהב את זה, זה ימשיך איתי הלאה. מה אתה אוהב, את המקצוע או את הלימוד? לא, את הלימוד. הלימוד אתה צריך להתאהב בו. זה כמו אישה להתאהב בה. אתה צריך להראות את המעלות שבה, ואת היופי שבה, ואז אתה רואה את המעלות ואת היופי. צריך לבוא עם כוח רצון. אז אתה מתאהב בה. אבל אם אתה לא רואה את המעלות ואת היופי, אז קשה להתאהב. אבל ברוך השם, לפחות יש שאיפות, נקווה בעזרת השם שהם כן... גם לבת שלי יש שאיפות. יש לה כוחות, יש לה תעצומות. צריך פשוט ביחד, איך שאומרים, לסחוף אותה לדרך הנכונה, ובעזרת השם, אתם תצליחו. להחיד את הדרך. בעזרת השם. בסדר גמור, יופי. יהיה נעים מאוד להכיר אותך. נעים גם אותך. בעזרת השם יש שעה טובה, ותצליח בעזרת השם. כל טוב. אוקיי, אמרתי שאני אדבר עם אבא שלה, כאילו נראה מה זה, ואני מדבר איתכם. מה, הם חרדים, מזרחיסטים, מה? אבא שלה עורך, ראש כולל. ראש כולל, הוא חזן בית הכנסת. 90% כמוך. כמוני. גם בגילאי. אז הוא חושב שאין כמוהו, נראה לי ככה. בטוח שאני בלעדי. נו, מה נראה לך? מה נראה לי? תשמעי, אני התרשמתי לטובה. בסך הכל הבחור, הוא בחור עדיין, אבל... הוא יגדל, הוא יצבור ניסיון. בסך הכל היא נראית יותר בוגרת ממנו, זאת אומרת, מבחינת הצורה. בסדר, אבל זה לא קשור, זה... איך היא נראית? יותר טוב ממני, כמוני. אתה לא חושב שצריך לראות עוד משהו? אולי יותר מתאים? דבר ראשון זה אני חושב שהיא כן מתאימה. אז אני בודק את זה, זה הדבר ראשון. אסור לי, כאילו מה אני אלך עכשיו לבדוק על סתם עוד דברים? כמו אמא שלך. 10 פעמים, עד שמצאת האוצר שלו. אישה עשירית. אז אולי האוצר בא אליי הפעם. אישה ראשונה? וישירות אליך? איך לא היה מזל? אתה עוד צעיר, אתה יכול לחכות עוד קצת. לא צריך למהר. המשפחה מעולה. משפחה טובה מאוד. משפחה טובה. יש להם הרבה ילדים? כמה יש להם? 10 ילדים. אנחנו נשתתף כמובן ב... אני מקווה שההורים שלו הם סך הכל כן נותנים. ביררתי אם הם נותנים. כן. הם עוזרים, הכל. זה לא הבעיה. מה זה עוזרים? מה הם רוצים לתת? מה הם חושבים לתת? שאלתי, הם אמרו שכעיקרון הם רוצים לתת. הם רוצים נותנים. אז אם הם נותנים, אז בעזרת השם. צריך לברר עוד קצת, תבררי עוד קצת, ותשאלי איפה הם יגורו, מה, בבאר שבע, במרכז הארץ, בצפון, כל מקום זה כבר עלות מסוימת, אחרת. נכון. כל המשפחה שם הם חרדים או שזה... לא, העוזרת לא שמעתי. העוזרת לא. אם אתה ממש משפחה חרדית, זה בכלל שזה מהעדה שלנו. כן, משתער כמובן. אני לא גזעני, אבל בכל מקרה, יש עדיפות, קצת עדיפות. לא בגלל משהו שאתה... אותם מנהגים, אותם תפילות, אותם הכל. אתה בן הבכור, כמו שאתה תיקח, בדרך שאתה תנהל את החיים שלך, ואיך שתראה את הדרך שאנחנו רוצים, אני מאמין שכל הילדים יפה אחריך. בפרט שאתה באמת ילד שהאחים שלך אוהבים אותך, חוץ מאיזה 9 שלו, אבל השאר... כל השאר... אז זהו, צריך לברר את כל הדברים הללו, ועוד נמשיך, נראה פגישות הבאות. כמובן, לא לתת יותר מדי פגישות, סתם, כדי שלא הקשר יהיה יותר מדי חזק, ואז יהיה קשה להפריז אותו. אבל אם כרגע זה נראה טוב, אז בעזרת השם. הקדוש ברוך הוא מכוון את צעדיו של האדם. אם הוא כיוון אותה לצעד הזה ולמקום הזה, וגם אותו הוא כיוון, אז זה זו. אין מזווגים לאדם לפי מעשיו. ברוך אתה, אדוני אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה מדבר. אם נראה לך ש... בסדר, אבל אני לא הולך מחר להתחתן, אני עוד צעיר. בטח לא מחר, מחר חמישי עוד יותר גם. פגשתי בחורה, שבוע שעבר. ואני לא יודע למה... למה... זאת אומרת, כל אחת בסדר, היא לא מכוערת, היא יפה, הכל בסדר. דיברנו, כן, היא אינטליגנטית, אני אינטליגנט, אני אמור...
לסמוך על ההורים שלי שהיא מתאימה לי, אני אמור להבין מזה שאני אמור לחיות אותה את כל החיים? אני לא יודע כלום, אני לא יודע מה... קח בחשבון שגם היא מתחייבת לך להרמון דברים. אז היא עושה טעות, אז אולי היא עושה טעות. אולי היא ילדה קטנה, כמו הרבה חברים שלי, שכולם נשואים כבר עם ילדים, והם לא יודעים למה הם נכנסו לשם, ואנחנו יודעים הרבה חרדים שהם לא מוצאים את עצמם בתוכו, והם לא יודעים איך לצאת משם, והם תקועים כמו אנוסים בספרד בתוך המצב הזה. קודם כל, זה מאוד קשור מאיפה אתה מגיע, מאיזה רקע אתה מגיע. אם אתה מגיע מאזור של הקיצונים ושל החבר'ה היותר סגורים, אז שם באמת נפגשים לחצי שעה, אם זה פגישה אחת, או אולי שתיים אפילו. אני בא משם. אני לא אמור, אני לא יכול, הרי ההורים שלי חסידים, חסידי גור, אני לא יכול לבקש עוד פגישה. מקסימום עוד פגישה שתיים, אני כבר אראה כמו אאוטסיידר בעיני אבא שלה. אני, זה כבר, זה ממני התפוצץ, אתה מבין? אני גם, אני סעד, אני רוצה עוד פגישה, אז אני לזה לגיטימי. אז הנה, בשביל זה יש את תקופת הבירורים, ותקופה של הפגישות, ואפשר בהחלט להגיד לא. אפשר להגיד לא, אבל אני רוצה להגיד כן. השאלה איך אני מגיע לזה שאני אומר כן. אתה תגיד כן כשאתה מרגיש שלם. אני רוצה לדעת שאני צעד אחר צעד פוסע בגלל שאני שם. אני לא רוצה לא להיות שם ולפסוע לתוך זה מתוך או שאני מובל מקדימה, או שאני נדחף מאחורה מצד ההורים ומצד המחויבויות. אתה תוכל לעשות את זה עם אישה, ותוכל לעשות את זה עם אישה שאתה לא אוהב גם. אני יכול לעשות את זה עם אישה שאני לא אוהב. אתה שומע מה שאתה אומר? למה לי לעשות את זה? למה אני צריך להמשיך את ה-DNA שלי דחוף עכשיו כדי שאבא שלי יראה את הנכדים שלו בליל הסדר? אחות שלי נשואה לבחור שהכירה חצי שעה. היא יצאה מהפגישה, היא בוכה. עכשיו, כולם מוכנים, הכל מוכן, הסעודה, האירוסים, אבורט, זה לא סוד, כן? כולם עומדים, מחכים לראות שיצאתם מהחדר ומה זה טוב, זורקים את הצלחת וכל טוב. והיא עומדת ובוכה. יש לה טיפה אינטליגנציה רגשית. להבין שהיא נכנסת למשהו שהיא לא יודעת. השידוכים אצל גור זה שונה מכל החסידויות האחרות, היותר פתוחות, יותר פתוחות, אני מתכוון אפילו ויז'נית, שיש כבר שתי פגישות או יותר, החתן בכל החסידויות יושב בצד של האנשים עם הקלה, בגור החתן יושב... כן? כן. וואו, נכון, איך לא שמתי לב, נכון. בגור החתן יושב שם, נכון. אם תשים לב גם, כשהחתן רוקד עם הקלה, כן. אז בכל החסידויות רוקדים עם שתי ידיים. לא דווקא. ובגור הוא נותן לה כזה יד ימין ומסתובב. גם שינוף גם לא. שתי פגישות יותר. ויש לי חסידים ילכו עם האישה ברחוב ביחד, ויעזרו לה לעלות את העגלה לאוטובוס. ובגור לא, בגור הגבר יצטרך ללכת לפני האישה. בסדר, נכון, אוקיי, אבל... בגור יש להם בריש. אמא פסוטה. בגור יש להם בריש. לא כולם, לא כולם. האישה לא מכירה את המגע של הבעל פעמיים בחודש רק. נכון. וגם אז כמה שניות כמי של כפאה ש... ועדיין. והוא בורח ממנה, והוא לא נשאר אפילו. ועדיין, א', זה 70, אני יודעת שמע שאדמור מגור בעצמו אמר, אוקיי, ש70% כבר לא עושים את זה. כיום, כי אנשים פחדו לעשות שידוכים עם גור, בגלל זה. אתה תרצה להקים משפחה גורית לכל הדברים? איך לא? איך לא? איפה אני אלך? איפה אני אקבר? יש להם חלק בבית הקברות של גור. אני אמור להיקבר שם, אני אמור להיות במושב זקנים של גור וללמוד בגור. אז מה קורה בויניץ? ומה קורה אם אני אפתח את הראש ואני כן אפגש עוד פגישות? אז מה? אז אני אפגש עוד פגישות ואני אפגוש עוד פעמיים. מחיאות כפיים. אז הכל זה סתם, זה הצגה. זה הצגה אחת גדולה. למה? איפה אתה רואה פה הצגה? אני מדבר איתך על זה שאתה בין הרבות לחתונה, אתה לא יכול שום דבר. אתה יכול רק לדמיין עליה ולחשוב עליה. והיא גם כן סופרת את הימים וחושבת עליך, בסדר. אז מה? ואתה מגיע, אתה לא יודע לקראת מה אתה מגיע, אתה בכלל לא זוכר איך היא נראית, אתה לא זוכר מה היה שם, אתה, שלוש פגישות, אתה אהבת, הכל עבר לך בתוך שבוע, גמרת שלוש פגישות, סגרת וורט, ובמקרה הטוב יותר, תוך חודש, וכלום, אתה לא יודע, אתה לא יודע למה אתה עושה את זה, ואתה לא יודע לקראת מה אתה נכנס, אתה רואה אותה בחופה, בדקן, כן, שאתה נכנס לחסות הקלה. אתה זיהית אותה בכלל? אתה הכרת אותה שנכנסת לחסות אותה? אתה ידעת שזוהי או שהחליפו לך את לאה ברחל בכלל, או רחל בלאה? אתה קצת נפתחת, תרשה לי לומר את זה ככה, אתה קצת נפתחת יותר מהמשפחה שלך. נכון, מה אני אמור לעשות עם זה? איך אני אמור להתמודד עם זה? אם אתה נמצא בתקופה שאתה עוד לא החלטת ועוד לא נסגרת עם עצמך, אז אולי באמת לא טוב שעכשיו תלך ותיפגש עם בחורה בשביל לנות את הבית. בהחלט יכול להיות. יאללה, איזה גשם התחיל פה, אבל על הזמן. חייבים לזוז, בוא נזוז. כן, אבל לא רוצה לדבר על זה, לא רוצה לדבר על זה בפנימיה, כי שם... אוקיי, אז איפה אתה רוצה לדבר? לא יודע, אני הולך למקום... איפה? לא, אבל... איפה נלך?